בולה ביפי 100 עם מדפסת פוטו קטנה וניידת שמועדת להדפסת תמונות דרך הסמארטפון. היא מגיעה בצבע לבן ובעיצוב תואם אפל, עם תחנת הגינה לאייפון, אבל היא יודעת להדפיס גם מאנדרואיד. במבט ראשון קשה להאמין שזו מדפסת פוטו אמיתית. היא ממש קטנה ואפשר לשים אותה בכל סביבת עבודה שתרצו, וגם לקחת אותה איתכם לחופשה אם בא לכם. היא עשויה כולה מפלסטיק מבריק ולא איכותי במיוחד, אבל היא לא סופחת טביעות אצבעות או אבק. בחלק העליון יש תחנת הגינה לאייפון ולחצן הפעלה עם נוריות בקרה מתחתיו. אם יש לכם אנדרואיד, אתם תאלצו לחבר את הסמארטפון שלכם עם כבל לחיבור ה-USB הזה שנמצא כאן בצד השמאלי. הגישה אל הטונר היא דרך הדלת הזו, היא נפתחת בקלות וגם ההתקנה של הטונר לוקחת כמה שניות. טונר צבעוני הזה מכיל לא רק את הדיו, אלא גם את דפי הפוטו בגודל 10 על 15 סנטימטר. עם המדפסת קיבלנו טונר עם 12 דפים, אבל אפשר לקנות ב-43 שקלים טונר עם 36 דפים. בחישוב פשוט, יוצא שכל תמונה עולה לכם שקל ו-20 אגורות, שזה לא זול. כדי שהטלפון ידבר עם המדפסת, תצטרכו להתקין אפליקציה, והחברה גם דאגה להשאיר לכם ברקוד להורדה מהירה. האפליקציה לאייפון בסדר גמור, אבל זו של האנדרואיד די בעייתית ונוטה לקרוס לא מעט. היתרון שלה הוא שיש לה אפשרויות עריכה נחמדות מאוד, כמו הוספה של אפקטים, הדפסה של כמה תמונות על אותו הדף, או אפילו הדפסת תמונות בספורט. תראו את התהליך של ההדפסה. המדפסת מוציאה את הדף כמה פעמים, ובכל פעם מוסיפה עליו שכבת צבע, עד שלאחר דקה בערך יוצאת התמונה הסופית. דקה זה לא מעט זמן, אבל לגשת לחנות צילום ולהמתין לפיתוח לוקח הרבה יותר. ואיך התוצאות בפועל? תמונות מקצועיות המדפסת הזאת לא תפיק לכם, אבל בסך הכל התמונות נראות יפות מאוד. יש כאן כמה בעיות של מעברי צבע לא אחידים, ולפעמים מריחות צבע או רוויה מוגזמת, בעיקר בתמונות נוף. בתמונות של פורטרטים או תמונות אווירה, תוצאות יותר טובות, אבל עדיין אל תצפו לאיכות כמו בחנות הצילום. בשורה התחתונה, בולה BP 100 מחליפה את הצורך לגשת לחנות הצילום ומדפיסה את התמונות במינימום מאמץ. לפחות זו הכוונה. מצד שני, מחיר ההדפסה הגבוה יחסית, איכות ההדפסה הבינונית והאפליקציה הבעייתית לא מאפשרים למדפסת הזאת לבצע מהפכה של ממש. היא מתאימה מאוד כמתנה מקורית ויצירתית לחג, או כמדפסת אישית להדפסות מזדמנות מהסמארטפון, כל עוד לא מצפים ממנה לתוצאות מקוריות.